הנביא, כשהנביא יושב ומקונן על החורבן, כשבאדם מסתכל עושה חשבון הנפש, האלף בית של כל הקינות זה לדעת אם זה תכליתי, אם זה ענייני, אם זה מטרתי. אם חל ושלום דברים הם מקריים, אין טעם לקונן, מה שהיה היה. לכן שאו מרום עיניכם, ראו מי זה אמר ויהי, השם לא ציווה. יכול להיות דבר כזה? אני לא צריך להבין דבר פשוט, שאנחנו יושבים לכבר כל כך הרבה שנים, כל כך הרבה שנים, ומקוננים. אומר הרמב״ם, זאת לא קינה רק על העבר, אלא בראש וראשונה על ההווה. עד שבית המקדש טרם נבנה. ולמה זה? למה זה? אמרו חז"ל, צטט הרמב״ם בלשנו הקצרה, על מעשינו שהם כמעשי אבותינו. זה הכל. על מעשינו שהיו כאבותינו. בגלל חטאינו גלינו מארצנו, ובגלל חטאינו עדיין אנחנו יושבים. בגלל חטאינו פירושו חטאי אבותינו, ובגלל חטאינו פירושו חטאינו שלנו. היסוד של התשעה באב זה לא הצום. היסוד של התשעה באב זה ההתבודנות. זה להבין מה זה ועל מה זה. להבין מה זה ועל מה זה. ולהבין מה זה זה על מה זה, זה להבין מה היה, ולראות האומנם השתנה משהו. וכדי להבין שמה היה הוא מסגרת של חוקיות ולא של מקריות, ואני אומר להבין חוץ מלהאמין, אנחנו נמצאים כבר בלהבין. ומי אומר שצריך? רבי חנינא וסרמן מתחיל מהפסוק בינו שנות דור ודור, מה שרבינו מצווה בפרשה שהאזינו, בינו שנות דור ודור. מה זה בינו שנות דור ודור? פירושו שצריך להבין דבר מתוך דבר, להבין דבר מתוך דבר. ככה רבי חנינא בונה הדברים. זה לא איזה תוספת, זה לא איזה דבר מיותר. בינו שנות דור ודור. איך? שאל אביך והגדך, זקניך ואמרו לך, בהנחה לליום גויים, תבדוק את הדברים. אומר רבי חנינא, ההיסטוריה היא לא דבר שנועד לקריאה, היא להבין דבר מתוך דבר, ולראות, אמנם יש כאן חוקיות, לראות. ואנחנו לצערנו נמצאים כבר עמוק עמוק בתוך ההבנה, וזה מה שזעק כבר לא היום אלא לפני 2500 שנה הנביא ישעיהו, ולכן קראנו את זה בשבת. ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. רבותיי, עד 1904 לא הייתה בכלל לאומיות ערבית כאן, בארץ ישראל. היא הייתה בהרבה מקומות, לא כאן. כל זמן שחיו יהודים, דיברנו על מחקרים היסטוריים עם עובדות ברורות, שבאמת דגלו בתנ״ך, באמונה, בבורא עולם, הערבים לא היו לאומיים, לא לאומנים. הם היו מוסלמים. אתם שומעים? הם היו מוסלמים. אז היהודים היו יהודים והם היו מוסלמים, אז הם הסתדרו יפה מאוד. זה שני קווים מקבילים שלא נפגשים.
ליהודי לא מפריע שיש מוסלמי, הוא לא עובד עבודה זרה. למוסלמי לא מפריע שיש יהודים, חיו באחווה ורעות. אחווה ורעות. אני אקרא לכם מאמר שכתב אותו רבי יוסף חיים זוננפלד, מאמר שכתב אותו רבי ציון ידלר זיכרונו לברכה, וככה הוא כותב בספר זיכרונותיו בטוב ירושלים. בעיר עתיקה, ביישוב הזה היו מעורבים בשכנות עם ערבים, ועם כל זאת לא היה פחד ללך יחידי, שלא היה שום שנאה מערבים לישראל. עד רבה, הייתה אהבה בין השכנים הערבים וישראל. אני בעצמי נתגדלתי בשכנות עם ערבים, ולא היה שום פחד מהשכנים שלנו. ונראה עין בעין שנתקיים הפסוק, וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממכה. כי ממש היה נקרא שם השם על כולם. כל בנייך לימודי השם, בין אם זה בטבריה, בין אם זה בצפת, בין אם זה בחברון, ודאי ודאי בעיר עתיקה. כולם עובדי השם. עשו חן וחסד. אך כאשר החלה החילוניות, ההשכלה הלאומית, לטמא את ארץ הקודש בפריקת עול תורה ובפצת כפירה, אזי נתקיים בפסוק ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. הכניס הקדוש ברוך הוא שנאה כבושה מערבים לישראל, והרגו מהם כמה שהרגו, והנשאר ברחו מחוץ לעיר. ואפילו מי שהיה להם חצרות ובתים מקניין כספם בירושלים העתיקה, הניחו אותם וברחו מחוץ לעיר, ונתקיים מחדש נחלתנו לזרים, בתינו לנוכרים. ודאי יודעים אתם על הפרעות שהיו בחברון בתרפ"ט 1929. ממשיך רבי ציון ידלר לדבר על זה גם. כמו כן יש להתבייש ולהתאבל על עיר הקודש חברון, שעוד לפני שנים מועטות היה בעיר הקודש חברון יישוב גדול של יהודים ספרדים ואשכנזים, וישבו היהודים והערבים ביחד, לא היה שום פחד. גם תושבי ירושלים נסו לשם להחליף אוויר זך ולבקר את ישני חברון, את מערת המכפלה, הכל בשלום, בהשקט, בטח ואהבה. והיה זה בזמן שהיה שם התורה והמצוות בקיומם. הבושה והצניעות וקדושת ישראל הייתה ניכרת ברחובות. אבל בעוונותינו הרבים, בזמן ששלטה שם יד השמאל, הכניסו שם בתי ספר ושיעורי ערב, והבחורים ובתולות היו מטיילים בימים ובלילות, ולא היה שם אף תלמוד תורה אחת. והרבנים שבאו לבקר את מערת המכפלה אמרו לתושבים, מה יהיה על מאמר חז"ל, כל עיר שאין בה תינוקות של בית רבן מחריבים אותה? אתם שומעים רבותיי, את זה לא לימדו אתכם בבית ספר. באותה חברון עיר האבות שהגיעו, כן, גם לשם הם הגיעו, שלוחי האליאנס, וכל חברון לא היה באותו זמן תלמוד תורה אחת. אז הכניס הקדוש ברוך הוא שנאה כבושה בין הערבים לישראל, והרגו מהם הרג רב, ובבית אחד הרגו 17 נפשות, אבות וילדים, זקנים וזקנות, וכל בתי ישראל היו מלאים דם, והיה דמם נשפך כמים, ונשארים ברחו לירושלים, ונתבטל לגמרי היישוב היהודי בעיר הקודש חברון. וזמן רב לא היה לנו רשות לבקר את מערת המכפלה. אבותינו בקדושתם כבשו את העיר הזאת ליישוב יהודי, אנחנו בעוונותינו הרבים החרבנו את היישוב היהודי, והכל מפני בתי הספר החופשיים והפריצות. איפה? שם בראשית המאה בחברון, בירושלים, עיר האבות. כתוב במדרש רבי ישר בתחילת איכה,
אומר המדרש סעיף ב', רבי אבא בר כהנא פתח, מי האיש שחכם ויבן את זאת? עוד פעם המילה בינה, הבנה. תני רבי שמעון בר יוחאי, אם ראית עיירות נתלשות ממקומם בארץ ישראל, דע לך שלהחזיק הוא שכר סופרים ושכר משנים. שכר סופרים, אומר הפירוש, שמלמדים את הילדים מקרא, משנים מלמדים את הילדים משנה, תורה שבכתב ותורה שבאלפי הלכים. כל זמן שהוא בעיר הקודש חברון, מקום אבותינו הקדושים, תורה היה שלום, הסתלקה על תורה, הסתלק השלום. אם ראית מקום שחרב, הנה שנים שנים ארוכות חיפשתי תשובה למה שקרה בחברון. והנה התשובה. גם תנים חלצו שד, העניקו גוריהם, בהתאמי לאכזר קיינים במדבר. אומר המדרש, תינוקות רצו אוכל אבל לא היה, מתו. אומר יוסיפון, אנשים היו רבים על פגר של בהמה. אנשים בתוך ירושלים, באותו זמן בתוך ירושלים, הרגו אחד את השני. אנשים מתו מרעב. החכמים, רבן יוחנן בן זכאי והחכמים, ביקשו מהם, בואו ניכנע. אמרו, לא ניכנע, מי שניסה להיכנע הרגו אותו על החומה למעלה. יוסף בן מתתיהו אמר, אני חותם לכם הסכם שלום, לא יעשו כלום, לא יפגעו באף אחד. טיטוס לא רוצה להזיק לאף אחד, הוא רוצה שתהיו תחתיו. מה פשר ההתאבדות הזאת? אנחנו חושבים שההתאבדות הייתה רק במצדה, היא הייתה בירושלים פי כמה. חשדו והלשינו על אחד כהן גדול שהוא מנסה לעשות קשר, הרגו אותו למעלה עם בניו על החומה, על החומה, בצורה ברוטלית ואכזרית. אותם לאומנים שהרגו כל מי שניסה לעשות שלום עם טיטוס, בריונים, מה היו השמות שלהם? הנה כאן, טופטיוס, מגרוס, יורמינוס, אריוס, שמות של גויים. כל ההתנהגות של גויים, הם לאומנים, עושה עושה. אין חדש תחת השמש, אין חדש תחת השמש. זה תחפושת, לתחפושת. זו לא אמת ולא אמונה. לא אמת. הם בשביל ארץ ישראל וירושלים, והם ילחמו ולא ייתנו לרומאים להיכנס, ומי שינסה להתקשר עם הרומאים הוא יבוגד. ומה איתכם? אתם רוצחים. בלי משפט, בלי דין, בלי כלום. זה מה שמתאר כאן. יוספוס הציע להם, הכרתה ברית בינו וביניכם, בין טיטוס, כי קשיתם עורפכם ולא תטוש שכמכם לסבול עול הרומאים. היו נלחמים על נבלה שמתה בעיר, אנשים רבים, אחד הרג את השני, מי לו חתיכת נבלה, וכל יום זרקו אנשים מתים מעל החומה, לא היה כבר מקום לקבור. אתם שומעים? כשטיטוס ראה אחרי החומה ערימות של יהודים זורקים מהחומה, הוא בעצמו הזדעזע.
ויפרוש טיטוס את כפיו השמיים ויכרע על ברכיו ויאמר, השם אלוקי השמיים וארץ, אשר בך יאמינו ישראל, נקני מן האשמה הזאת, כי לא קפדתי לעשותה, כי אני שלום אבקש מהם, ולא רצו. הם עשו את הרע והם החוטאים בנפשותם. אל יחשב עליי מות היהודים האלה לאבון. רבן יוחנן בן זכאי, מי הוא אוהב ישראל יותר ממנו? אפילו כמת לא נתנו לו לצאת, הדקרו אותו. זאת אותו תורת האלימות שהייתה ונשארה. שהייתה ונשארה. בינו שנות דור ודור. מסופר בחז"ל שירמיהו במדרש היה חבר של נבוכדנצר שהיו ילדים, ואז הוא שאל את נבוכדנצר, מה יהיה בגורלך בעתיד? אמר, אני אהיה מנהיג גדול. אמר לו, ושתהיה מנהיג, מה תעשה? אמר, מה אני אעשה? אני אחסל את כל היהודים, עד האחרון. אמר לו, את כולם? אמר לו, את כולם. זה סיפור עתיק במדרש. אבל הנה, גם כאן אותו חזון, רבותיי. אותו חזון. הנבוכדנצר של ימינו קראו לו היטלר. רק נבוכדנצר הרג הרבה יותר יהודים מאשר היטלר, כן. ומספרים הרבה יותר. בשיטה אחרת אבל מספרים יותר. הלא שאלה עתיקת יומין שכבר גדלנו כל הראשונים, למה הקדוש ברוך הוא מעניש את פרעו על שעשה צרות ליהודים? הלא כבר בורא עולמים גזר ירי הזרעך בארץ לא להם. הוא צריך הכל ביצע, רוצה נשים. התשובה כתובה כאן. נבוכדנצר מילדות רצה לעשות את זה. כשהקדוש ברוך הוא ביום מן הימים היה צריך לעשות חשבון דמים עם עם ישראל, הוא קרא לילד ההוא, אתה רצית, נכון? כך תעשה. לא תוכל להשים אף אחד. לא תוכל להשים את הקדוש ברוך הוא, כי זה אתה רצית. אין לזה שום הסביר, רבותיי. הכל, כשאנחנו נעשה בינו שלו דור ודור, נבין שהכל, הכל, גם בארץ ישראל, גם באירופה, גם בספרד, זה הכל בחשבון. אני אגיד לכם דברים שהם הרבה הרבה אחרי התל זה ראש השיבה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו סימנים בכדי שנראה בעליל. נראה איך זה מתקרב, נראה הכל מה זה ולמה זה. הקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו, אם תלכו עמי בקרי והלכתי עמכם בחמת קרי, אם תגידו מקרהו יהיו לכם מקרים, אבל קשים קשים מאוד. בתזכיר שכתבו לממשלת רוסיה הסוחר יעקב הירש ממוהילת 1783 והרופא אליהו פרנק מקרס, מדגישים הם כי רואים את עצמם תלמידיו של משה מנדלסון, הם מציעים לממשלה להתקין בתי ספר חדשים לילדי ישראל. בתי ספר ילמדו נוסף ללימודי המוסר הטוב מדעים אומנויות מועילים וגרמנית ורוסית, וישחררו את בני הנאורים מאבלי התלמוד. מי עשה את זה? גויים? כמו שהם הוציאו את האמונה מהגויים, הם רצו להוציא אותה גם היהודים, בראש וראשונה. מי גרם לסגירת ישיבת ולוז'ין, הישיבה האחידה ברוסיה? יש היום את כל המכתבים, זה היהודים. הנה מכתבים. שלחו מכתבים על ידי קשרים שהגויים התערבו בתוך החיים של היהודים.
מה יתרמו להוציא להם את הדת? במקום לעזור ליהודים, הם קראו לזה לעזור כמובן. הם קראו לזה לעזור. אבל לא יהיה לו את העזרה. העזרה להוציא להם את הדת. ובכן, אתם שומעים את זה? זה תאריכים 1783, 1850. ברוסיה מתחילה לפרוח התבוללות, התנצרות, תמיעה של הסתה של העיקרים הרוסים נגד הצאר. התנצרות בגדול. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שוב הפך ליבם לשנועמו. ההתעוררות של האנטישמיות ברוסיה הייתה רק אחרי שהיהודים רצו והתחילו להתבולל ולהתנצר. ואת זה כותב אבי הלאומיות, סמולנסקין. הוא אומר, רצינו להתבולל, רצינו להתאמע, לא הלך לנו. הם בעטו אותנו. אין לנו ברירה, אלא להפך ללאומיים. כל אותה שנאה היא שמירה של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. אתם ודאי שמעתם על חוקי נירנברג. מי לא שמע? גזענות, נאציזם, הכל. מחר תצאו ותשאלו מומחים, לא ככה בחורי ישיבות, אם מישהו יודע מה היו חוקי נירנברג. כל אחד נגד מרסיניות, גזענות, אנטישמיות. אני אגיד לכם תקן מה יוכל כנירנברג. ככתביו, אני אקריא לכם את החוק מלשונו, זה בהוצאת יד ושם. יד ושם הוציאו בדיוק את החוק ככתבו וכלשונו. ובכן רבותיי, החוק הזה נקרא חוק להגנת הדם הגרמני והכבוד הגרמני מיום 15 בספטמבר 1935. החוק הזה הוא לא גדול, חוק קצר מאוד. סעיף א' של החוק: נישואים בין יהודים לבין נתיני המדינה בעלי דם גרמני או בעלי דם קרוב לו אסורים. נישואים שנערכו בניגוד לחוק בטלים, גם אם נערכו בחוץ לארץ לשם עקיפת החוק. נושאים מה מרחוק, אסור ליהודי להתחתן גרמניה. 2. יחסים מחוץ לנישואים בין יהודים ונתיני המדינה בעלי דם גרמני אסורים. 3. יהודים אינם רשאים להשיג במשק ביתם נתינות המדינה גרמניות בעלות דם גרמני או בעלות דם קרוב לו שהם למטה מגיל 45. אסור ליהודי להחזיק גויה צעירה בבית, גם אם הוא יגדיר אותה כעוזרת. 4. אסור ליהודים להניף את דגל הרייך הגרמני. אסור להם להניף דגל מעל הבית שלהם של המדינה. לעומת זאת מותר להם להציג את הצבעים היהודים, שיניפו דגל יהודי מותר. העובר על איסור זה עונשו בצוהר. זהו, נירנברג 15 בספטמבר 35, הפיכר והקנצלר חתומים על החוק. זה כל החוק. נו, אז מה, זה חוק לא טוב? זה חוק אנטישמי? זה חוק גזעני? קראתי לכם את החוק ככתבו וכלשונו. שואה בתיעוד הוצאת יד ושם. אז למה עשו מזה כזה דבר? נירנברג, נירנברג. כן, בטח! אותם אנשים שכל המטרה שלהם מתחתן עם גויים וגויות, להתבולל. קיבלו את סתירת הפרצוף, לא סתירה אלא אגרוף בפרצוף. לא עושה לנו שום זכות.
שום מקצוע, שום עבודה, שום כסף, שום כלום. למה זה בא? אני אגיד לכם. ב-1844 התקיימה בגרמניה ועידה של הרבנים הרפורמים. זה יצא פרוטוקול. באותה ועידה היו צריכים לפסוק הלכות. זה ועידת רבנים. רבנים. שאלה, האם מותר ליהודיה לנסה לנוצרי וליהודי? לשאת נוצריה. או האם דורש החוק, החוק של הדת, שהיהודים ינסו רק בינם לבין עצמם? תשובה, הסנהדרין הנפוליוני, נישואי תערובת עם נוצרים אינם אסורים. זה מה שכתוב בתורה, זה רק לעובדי אלילים, זה לא לנוצרים. פסק הלכה. סיכום, הצעת הוועדה, ועדת הרבנים החליטה, נישואים בין יהודים ונוצרים, ובכלל נישואים בין מונותאיסטים אינם אסורים. כולם מאמינים באותו אלוקים, למה זאת חתן? הבנתם? זה לא היום. זה 1844. אמר המגיד מקלם, אם אתם עשיתם שולחן ערוך שמותר ליהודי להתחתן עם גויה, הגרמנים יעשו שולחן ערוך שאסור ליהודי להתחתן. זה קונטרה, זה מה שאומר הראש שיבה של טז. כל הסערה בעולם, הוא היה אדם מאוד מאוד חכם, הוא יודע, הוא רואה, הוא בינו שנות דור דור, הנהגה של הקודש ברוך הוא מידה כנגד מידה, כמו שהרופא לפי הסימפטומים יודע את המחלה. הנהגת מידה כנגד מידה. האם אין זו פליאה שדווקא אותן מדינות שבהן נמצאים יהודים שבנו את עתידם ועתיד ביניהם על חשבון הכחשה עצמית של שורשי היהדות ועל ההתבוללות בוגדת, דווקא באותן ארצות שהתחילו להוריד את הדמות היהודית אחר כך את התוכן הפנימי מתוך מחשבה שבזה מנהיגי הארץ לא יכירו בהם עוד כיהודים, שם יצא לאור על ידי השגחה הגלויה של מידה כנגד מידה התפרצות לא נורמלית של לאומיות קיצונית. מה שאני מראה לך בארץ ישראל, אני מראה לך בגרמניה, מראה לזה ראש שיבה. בארצות שיהודים לא התלבשו כמו גויים, לא רצו להיות גויים, לא התחתנו עם גויים, אין אנטישמיות. ברכות לארצות המזרח. דווקא איפה שיהודים התחילו, ככה הם חשבו. כך אמרה התיאוריה, להידמות לגוי, לדבר כמו גוי, לאכול כמו גוי, להיראות כמו גוי, יצרו את הריאקציה שלא הייתה כתולדתה בתולדות האנושות. אין כאן בינה, אין כאן דבר מתור דבר. שאלו את החזוני זכרונו לברכה כבר לפני 60 שנה אותה שאלה, למה הסכסוך עם הערבים? אמר החזוני, אם לא היה סכסוך, היו מתחתנים כאן כולם ערביות. כי האידיאולוגיה שעמדה אצל אותם אנשים שהגיעו החל מ-1904, קוראים להם עלייה השנייה, חניכי האסכולה המרקסיסטית, בולשוויקית, הייתה להתחתן עם גויות. כי הם דיברו על קוסמופוליטיות, בראשו אין בני לאומים, כולם אותו דבר. הם באו מאידיאולוגיה, אנשי השומר אולי שמעתם עליהם, לרכב על סוסות עם כפיות, להידמות לערבים בחיצוניות ולהתחתן עם ערביות. איך מונים את זה? איך מונים? אומר תהילים, הפך ליבם לשנוא עמו. פשוט מאוד. הפך ליבם לשנוא עמו. רוצים הוכחות? אני אתן לכם, בינו שנות דור ודור, אלה דברים מדהימים שכמובן לא לימדו אותם בבית ספר. באותם בתי ספר שמתיירים להיות מדעיים, היסטוריים, עובדתיים. זה לקח לי הרבה הרבה שנים לראות שכל מה שלימדו
זה לא חלק באמת, זה פשוט השקר הגמור. ודברים, הרי אמרו חז"ל, מילתא דוידי לגילוי אלוהיו אל משקריניש, תצאו מחר ותשאלו מה הסיבה שהיטלר שנא את היהודים, מה הסיבה שהוא רצה להילחם נגדם. זה בדיוק שקר, כמו שתשאלו למה הערבים שונאים את היהודים, יגידו לכם שטחים ודברים ולאומיות, זה לא נכון ודתית, אני לא מדבר על צברות. הנה אני אראה לכם את הספר שלו, גם כאן יד ושם מביא ציטוטים, תרגומים מהספר שלו ממיין קאמפ, והיטלר כותב ככה: היהודים הם בנו את הקומוניזם, מרקס בנה את האידיאולוגיה וטרוצקי בנה את הצבא הרוסי וכבש את כל רוסיה, הן היהודים עשו את המהפכה ברוסיה. ככה כותב היטלר יימח שמו. הוא כותב ככה: אם ינצח במיין קאמפ שלו, אם ינצח היהודי בעזרת האני מאמין המרקסיסטי שלו את המטבל, אזי יהווה ניצחונו אות לגסיסת האנושות, וכדור הארץ ישוב לנוע באתר ריק כמו אדם כמו לפני אלפי שנים. הסיבה שהוא שונא אותם וחוזר על זה 10 פעמים זה בגלל שהם קומוניסטים, ובגלל שהם החריבו. תקשיבו טוב מה הוא כותב: היעד של היהודים זה החרבת רוסיה וכן חורבן הרייך הגרמני. מטרה זו של מלחמת היהדות הושגה במלואה, לפחות במגזרים מסוימים הסירו את הצאר וסירו את הקיסר הגרמני. בעזרת המהפכה הבולשביקית נחרטה תוך מחזה אכזריות ועינויים בלתי אנושיים השכבה העליונה הרוסית והאינטליגנציה הלאומית הרוסית. מספר הקורבנות במלחמה היהודית זו על השלטון ברוסיה מסתכם לגבי העם הרוסי 28-30 מיליון בני אדם. אחרי הצלחת המהפכה התיר היהודי את כל מוסרות הסדר והמוסר והנוהג, ביטל את מוסד הנישואין, הכריז במקומם על הזדווגות כללית, מטרה להגביר בדרך זאת ממזור לרשת של בליל אנשים. ובכן, האידיאולוגיה הקומוניסטית שבלי מוסר זה יהודים. כעת מתקיים המאבק אמר מכולם לניצחון היהדות בגרמניה. כאן קמה תנועה נציונל סוציאליסטית שהיא היחידה שפתחה מאבק נגד פשע היום. אתם שומעים מה אומר? לא דת, לא מוצא, לא גזע, הנה. זה לא פעם אחת. וככה הוא כותב: מבחינה תרבותית היהודים מזהמים את אומנות, ספרות, תיאטרון, מבלבל את החושים הטבעיים, מערער את כל המושגים על היפה, הנשגב, האציל והטוב, מדרדר את האדם לתום מעשים החזירים. מי עשה את זה? יהודים חרדים? יהודים תלמידי חכמים? בני ישיבות? מי עשה את זה? אותם יהודים שהתחפשו לגויים. תקשיבו עכשיו מה הוא אומר: את הדת הוא שם לצחוק. מה מפריע להיטלר שהיהודים עושים צחוק מהדת? ואת זה כבר קבעו טריישקה ומר ב-1870, שהיהודים מלמדים את הנוער בגרמניה לא להאמין באלוקים ולא להאמין בנצרות ולא מאמין בשום דבר. אתם הופכים את הנוער שלנו לכופרים. ככה כתבו אבות האנטישמיות המודרנית, יש את כל הספרים שלהם מתורגמים לעברית. את הדת שם היהודי לצחוק, נוהג ומוסר נחשבים על ידו כדבר שעבד עליו הקלח. נו, מי עשה את זה? מי גרם לו אותה שנאה? דברים כתובים מפורשים, וזה לא רק אצלו, זה מר, טריישקה, שטאקר, כולם. רק זה 1870, וזה יימח שמו היטלר 1919. בהמון המאורגן של המרקסיזם הוא מצא את נשקו, המאפשר לו לוותר על דמוקרטיה
ובמקום זה לשעבד עמים באגרוף של ברזל למשול בהם כרודן. האידיאולוגיה המרקסיסטית, לניניסטית, קוראים לזה המהפכה של הפרולטר. היא מאפשרת בצורה חוקית למיעוט קטן להרוג עשרות מיליונים ולשלוט בשם המוסר. קוראים לזה תיקון החברה. את זה הם הולכים לעשות לנו עכשיו, אומר היטלר. אם לא נגרש אותם, הוא לא דיבר על הריגת יהודים, הוא דיבר על גירושם. אם לא נגרש אותם, הם יחסלו אותנו כמו ברוסיה. הטבע הנצחי נוקם ללא רחם על פגיעה בחוקיו. לפיכך מאמין אני היום שאני פועל ברוחו של בורא עולם, הכל יכול. מילה במילה במענקף של היטלר. וכך אני מתגונן בפני היהודי ונאבק למען פועל ידיו של אדון העולם. ובמענקף שלו יש תרגום לעברית חדש, הוא כותב, אתם היהודים אומרים שאתם דת? אתם בכלל לא מאמינים בעולם הבא, איך יכול להיות שאתם דת בכלל? ברור שלא לימדו את זה בבית ספר, כי את כל תוכנית הלימודים, את הכל בנו אנשי השמאל. והוא אומר מפורש שאותה אידיאולוגיה שמאלנית שנתנה את הבום הגדול לרוסיה, היא מפחידה אותו. ואומנם את התנועה הסוציאליסטית בגרמניה גם הקימו יהודים מומר בשם לסאל. אלה הכל עובדות. שבוע שעבר סיפר לי אתמול אדם, הוא היה בוועדה של הכנסת, שהם הלכו שם בקשר למה שרוצים לעשות את המצעד, מצעד התועבה, לבדה. והיה שם קאדי, ואחרי הדיון של כמה זמן הקאדי אומר שם לכל המשתתפים, אני כבר יושב כאן הרבה זמן ואתם לא הזכרתם בכלל את שם אלוקים. איזה עם אתם? איזה יהודים אתם? חוץ מזה, מה, כל מה שאתם הולכים לעשות זה נגד הדת. אז אני רוצה להדיל לכם, מרקדי, שאם אתם פועלים נגד הדת, נגד התנ"ך, אתם לא יהודים בכלל, ואין להם זכות לא על ארץ ישראל ולא על עם ישראל. זה כאן בוועדה. אנטישמיות לא נולדה בגלל איך שיהודי לבוש. יש מלחין מפורסם גרמני, וגנר, ששנים, 50 שנה לא נגנו כאן יצירות שלו, כי הוא נקרא אחד מאבות האנטישמיות. פעם ראשונה לפני איזה שנה נגנו והייתה סערה ששופטת עליונה הייתה, ועניין אותי מאוד מה הוא כתב, שכל כך קונצנזוס לאומי אתם שומעים מן עצמו נגד וגנר. נו טוב, תרגמו לעברית את מה שהוא כתב, ואני מודיע לכם שאני מצטרף לכל מילה שהוא כתב. אין שם שום דבר אנטישמי. כל הסיפור נולד מקינת סופרים. הנכד של משה מנדלסון המפורסם התנצר, כל הבנות שלו התנצרו, הבן שלו גם המיר את דתו של הנכד, וזה המלחין המפורסם מנדלסון, שהיה גאון, קומפוזיטור גאון. אבל הוא לא מצא חן בעיני וגנר. ווגנר כתב ספרון פשוט וקטן, הוא אומר דבר כזה: את היהודים אני לא כל כך אוהב, אבל את המתבוללים אני שונא. את המתנצרים אני מתעב, והם סכנה ציבורית לעם הגרמני. המחופשים. כמו בצבא, האויב הכי גדול זה חייל שלבש מדי היריב. והוא ממשיך ככה: יהודי יש לו טבע יהודי, לכל עם יש מנטליות, לכל עם יש טבע. לנו גרמנים יש טבע שלנו. אנחנו כגרמנים אוהבים דם, זה אצלנו לא בושה. גרמנים אוהבים מלחמה, גרמנים אוהבים חרב, על חרבך תחיה, כן. יהודים הם עם אחר. הם עם חלש, עם ענב, עם מסכן,
זה. אבל כל זמן שהם ישארו יהודים ואנחנו גרמנים, כל אחד והתרבות שלו, אין בעיה. אתה מנדלסון, הוא כותב, התנצרת? חשבת שהפכת להיות גרמני? יש לך טעות. יהודי היית ויהודי תישאר, אבל בכך שנכנסת לתוך העם הגרמני הפכת לו דלגייס חמישי, ואתה הורס לנו את התרבות, אתה מסרס אותה. כי המוזיקה שלך היא מסכנה, והיא לא מוזיקה גרמנית, אבל כל מקום שזה גרמני. ואם היהודים לא יתרחקו מאיתנו, לא תהיה ברירה, יצטרך לבוא יום דין קשה עבורם. כי הם מתחפשים לגרמנים, ועל ידי כך הורסים לנו את התרבות. אם תגידו לי, מה אנטישמי? הוא אמר שיהודי צריך להישאר יהודי, וגרמני גרמני. אז מה הם כל כך שונאים אותו? פשוט מאוד! כי כל העבודה של האמנציפציה הייתה שתנו להם להתבולל. והנה בא אומר, רבותיי, לא עזור לך כלום. אתה יהודי, גם אם תלך לכנסייה 70 שנה, תישאר יהודי. זה מה שאומר התל זה חושב. אתם לא מבינים שהכל כאן זה בשבילכם? אתם לא מבינים את זה? בינו שנו דור ודור. והנה, עד היום, אתם יודעים כבר כמה ספרים יצאו על היטלר? כל הזמן יוצאים ספרים חדשים ומחקרים חדשים, ואף אחד לא מבין את התעלומה הזאת שלא הייתה מאז ומעולם. מאז ומעולם אדם חסר ידע, חסר השכלה, חסר מעמד, עולה לשלטון במדינה הכי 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 תרבותית בעולם, הכי הכי משכילה. איך זה? תשובה, בדיוק כמו אצל אוחד נצר. ישב בן אדם אחד בבית סוהר, כתב את מיין קאמפף, הכל נגד היהודים. וכותב רב אלחנן וסרמן, אחרי שהוא עלה לשלטון, תדעו אם יש לכם עסק. והוא כותב אחרי ליל הבדולח. הנביא אומר, כי ביד חזקה ובזרוע נטויה הם לא חלכים, חמה שפוחה. אתם עדיין לא נזהרים? כותב מטריע צועק, לא רק הוא, אדמו"רים וצדיקים. וכדי להבין, רבותיי, עד איפה האדם הזה היה רציני, מסובב הסיבות מגלגל שוב דבר שלא היה מעולם. כשהוא עולה לשלטון הוא הרג 200 אלף גרמנים. המתות חסד של גרמנים, חולי רוח, חולים וזקנים. אמר, הם עולים מדי הרבה כסף למדינה. תנו להם זריקת מוות וזהו. למה? אף אחד לא עשה את זה אף פעם. הקדוש הוא רצה להראות לנו, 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 תדעו לכם, הוא באדם רציני. הוא מסוגל להכל. להכל. כי היהודים, אני אראה לכם עכשיו, מקוצר הזמן, מאמר מערכת בארץ משנת 33 שהיטלר עלה לשלטון, עיתון הארץ כאן. כתבו, עזוב, מה שהוא כתב בספר זה שטויות, הוא היה פעם בחור צעיר, הרבה משנים את דעתם. מה אם כף לא רלוונטי? עכשיו הוא יהיה מנהיג, הוא ינהג באחריות, הוא ישנה את הקו, הכל שטויות, יהיה בסדר. אמר מערכת. הקדוש ברוך הוא רצה לראות, לא רבותיי. אז הוא עשה את הניסוי, הקדוש ברוך הוא עשה את המטווח, הקדוש ברוך הוא, על הגרמנים. תראו מה הוא עושה לאחים שלו, תביא מה הוא עושה לכם. אם הוא יכול לעשות ככה לגרמנים, לאחים שלו, להרוג אותם, אין תקדים בהיסטוריה. גם שבט הזולו לא עשו את זה. אז תבינו מה הוא עושה לכם. אין אף אחד שיכול לתת לדבר לזה. ואז קראו לאותו אדם בור. זה לא ברור בכלל שהוא היה שפוי היטלר. בכלל לא ברור.
אין לזה תקדים. בארץ התרבותית ביותר, המשכילה ביותר, שלט בן אדם מיום שעלה לשלטון בלי בחירות, אלא ישירות דרך העם. כלומר העם נתן בו אמון מפעם לפעם, עוד פעם ועוד פעם, במשאלי דעת קהל. כלומר כל האגם הגרעוני היה איתו. מילא יגידו, בא איזה אמן אחד בתורף, לא אחד. למה זה? התשובה היא זאת, כמה שיש יותר סימני שאלה, מבינים שמת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. מתי יודעים שזה מעלה, שזה נפלט בעינינו, לא נפלט בשכל? אז אתה מבין שזה חוקיות אלוקית שנועדה לעורר אותנו, נועדה לעורר אותנו. רבותיי, קריא לכם. אדוף פילטר, ימח שמו, לא סיים את לימודיו בבית ספר הריאלי, נכשל בבחינות הכניסה לאקדמיה לאומנות. למן השנה ה-18 עד השנה ה-20 לחייו בילה ימיו בווינה, במינכן, בלא מקצוע. קיבל קצבת אבטלה, כלום לא היה לו, היה מוכר תמונות ברחוב כמו כל מיני נבחים. הוא התנדב ב-1914 לצבא, ואז הוא רצה להתקדם להיות קורס מקים. קורס מקים זה קורס שבן אדם מפקד על 10 חיילים, קוראים לו מפקד כיתה. ביומן של היטלר כתוב שלא קיבלו אותו בצבא האוסטרי לקורס כי לא היה לו כושר מנהיגות. ואתם, הוא לא התקבל בצבא לקורס מקים כי לא היה לו כושר מנהיגות, זה כתוב בתיק. נו, וזה המנהיג הגדול בהיסטוריה האנושית, שהצליח לחולל את המלחמה הקשה מכל, ולהנהיג בעצמו בלי פרלמנט, בלי כלום, עם שלם גדול. למה זה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת, ייקח אחד, איזה קייסר, איזה איש ותיק, איזה גנרל, איזה יונקר, המעמד השליט, האציל בגרמניה. אז הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא בכוונה לוקח דבר להראות כלום. כי כך אומר הנביא ירמיהו, אוי אשור שבט אפי ומטעו בידם זעמי, היית פרא גרזן על החוצב בו? גירוש היהודים מכל חיי הכלכלה בגרמניה התבצע בגלוי לעיני עיניים מועדות, בשיתוף פעולה של כל החברה הגרמנית, מבתי המשפט, מהעיתונות, מהתעשייה, מהכלכלה. אותם יהודים שאמרו, רגע, אנחנו עם תרבותי, נאור, עזבנו את החשוכים החרדים, כל האנשים שווים. תדעו לכם, לאחר תחילת המאה ה-20 לא הייתה שום אנטישמיות בגרמניה, בסוף המאה ה-19 הייתה אנטישמיות קשה. נעלמה. כולם חשבו שהעולם צועד לקראת שלום, כולם חשבו שגמרנו, הדת הסתלקה וכרגע אין שום סיבה לשנאת בני אדם, והנה היא קמה וגם ניצבה. כותב החוקר, לא היה ולו חלק אחד נוסף במדיניות של היטלר אשר התבצע ביותר דבקות וכנעות ופחות קשיים אשר רצח העם היהודי. אף אחד לא הפריע, כולם שיתפו פעולה, כולם רצו. למה הקדוש סיבב את זה? אני אגיד לכם מה קראנו במדרש, החטא מכה את עושהו. החטא מכה את עושהו. מה אמרו היהודים? אדם תרבותי, פילוסופי, נאור, אירופאי, הוא לא חשוך, הוא לא יעשה דיסקרימינציה, אפליה, קיפוח. העם של וולטר, העם של ניטשה, כל הדור, גתה, תרבות. אותו עם, אותו עם, הוא שעשה את הדבר המזעזע ביותר בתולדות האנושות.
וכולם עשו, זה הספר אומר. פעם אמרו נאצים, אל תקראו להם נאצים, הוא אומר, תקראו להם גרמנים. חלק מאחיזה את העיני מה שזה נאצים, זה לא נאצים, כולם ידעו, כולם עשו, כולם הסכימו. למה? אומר, התל זה ראשי וזה מידת החסד, כי אם לא עם ישראל היה נעלם, אם לא עם ישראל היה נעלם, והעם הזה היה צריך לפקוח עיניים ושוב לראות מי אנחנו ומה אנחנו. אין לנו אלא אבינו שבשמיים. אז מסובב הסיבות מסובב שגם השואה תהיה בצורה מוזרה ביותר, מנהיג בתורף, טיפש, בור, עם חכם, נאור, נבון, אינטליגנטי, הכל בדיוק הפוך על הפוך. עד היום, עד היום רבותיי, אף אחד בעולם לא מצליח להבין, כתבו על זה הרבה ספרים, איך עולם המדע היה מסוגל בגרמניה להאמין בתורת הגזע. ותדעו לכם, הם האמינו בזה. באוניברסיטה הכי מפורסמת בעולם, אין היום דוגמתה, אולי הרווארד, אולי לא, גטינגן, שהיה איינשטיין וכל גדולי המדע, שם פיתחו את תורת הגזע והאמינו, כתבו ספרים, כתבו תיאוריות, לימדו גזע, תת גזע, גזע עליון, הכל. הם לא שיקרו, הם האמינו. ועל פי תורת הגזע שלהם, היהודי יותר גרוע מג'וק. זאת אומרת, קוראים לזה כשל גנטי. תבינו, בתורת הגזע הם הגיעו למסקנה מדעית, שלא תהיה טעות, שהיהודי בעצם היותו חי הוא סובל, ולהרוג אותו זה פשוט כמו להרוג סוס פצוע. סוס פצוע אומרים זה מצווה לתת לו כדור שלא לסבול יותר. הגוי הזה הוא הרגיש טוב, כי הוא עזר ליהודי סטלק מהעולם ברמה מדעית, כי הפרופסורים אמרו, מה הם לא יודעים מה אומרים? תורת הגזע. איך? הלא הכל לא אבל אבלים, טמטום. הבדיחה שהסתובבה בגרמניה הייתה שרוב חברי הממשלה של היטלר היו להם פנים סטריאוטיפים של יהודים. איך? התשובה היא זאת, כל מה שהיהודים התמרדו בתנ״ך, התמרדו באמונה, התמרדו בשולחן ערוך, תראה, המדע, המדע הוכיח כביכול שהתנ״ך לא נכון, המדע הוכיח שהטבע נכון. אנחנו צריכים לצאת מהפיגור וצריכים להפסיק ללמוד תורה וצריכים ללמוד מדע, והמדע יגיע למסקנות האלה ושמור שבת, זה כל דברים של פעם. מי היה האלוהים החדש שלהם? מי היה הדת? המדע היה הדת של המאה ה-19. תדעו לכם, בעולם קראו למאה ה-19 המאה ללא אלוקים, ושוב המובילים הגדולים היו יהודים, שכך הם ניירו את הדת מהנוצרים גם. אמר הרגע יחפי, אם מה שאומר המדע זה טוב ואתם מאמינים באבולוציה, בדרוויניזם, בקוסמולוגיה, כל מה שהמדע אומר שהעולם 10 מיליארד, 15 מיליארד באדם, אתם מאמינים, נכון? מה המדע לא יודע באמת? אז יפה, אז גם המדע אמר שאתם לא בני אדם. למה המדע זה טוב, זה לא טוב? זה פחות אידיוטי מזה? זה אידיוטי, זה אידיוטי, מה ההבדל? רק האידיוטי הזה לטובתכם, האידיוטי הזה לרעתכם, זה ההבדל היחיד. המדע האידיוטי שוועדה בא מקוף מאפשר לכם להבסות את כל התאוות שבעולם, המדע האידיוטי שאתם תת גזע מאפשר לגרמנים להרוג אתכם, מה ההבדל? כל אידיוטיות משרתת מטרה מסוימת. זה הכל מסובב הסיבות, שעד היום לא מבינים איך זה באמת. כשמסתכלים היום על הספרים האלה, אף אחד לא מסוגל להבין בכלל מה כתוב. וזה עם אלפי, עשרות אלפי גולגלות היו, עם מידות, עם סטטיסטיקות, עם רוחב וגובה והיקף ומסקאות,
מדעיות. למה? שוב, להראות לנו מידה כנגד מידה. זה כותב רב אלחונן וסרמן, כותב את מפורש, לא על זה, על דברים דומים ועל רקורון. בניתם איזמים, כותב רב אלחונן בקובץ מאמרים. איזם אחד זה נציונליזם, לאומיות. איזם שני זה סוציאליזמוס, שאותו גם בנו היהודים. שתי אלילים שסגדתם להם, הקרבתם את החיים בשבילהם, נלחמתם בשבילהם. הקדוש ברוך הוא יצר משני איזמים אחד, מקל שמרביץ בכם. למקל הזה קוראים נציונל סוציאליזמוס. נאצי זה ראשי תיבות נציונל סוציאליזמוס, זה שם המפלגה של היטלר. למה כותב רב אלחונן וסרמן? להראות לכם שאת המכות אתם מקבלים מהאידיאולוגיות שאתם עשיתם. ואנשים מדברים מצד אחד רוממות הדמוקרטיה, פלורליזם, ומפחידים את האנשים. מה יהיה אם תהיה מדינה דתית? תהיה כפייה דתית. הדגל הכי הכי מקומם. דבר שלא היה ולא יהיה. אבל אני אראה לכם מה כן היה. בשנת 1942, באמצע השואה, הגיע כומר לישראל. כומר מפולין שעבר דרך פרס. בכומר הזה התראיין בעיתון, הוא סיפר סיפור מדהים. שבפרס יש כרגע מחנה. מחנה של ילדים קטנים, של יתומים. והיתומים האלה רוצים לשמור את הדת היהודית. והכומר הזה כתב ככה: הם הרוסים, הם מסכנים, יכלנו לצוד אותם למיסיון. ותל הנוצרים מיסיון זה מצווה עצומה. אבל לא עשינו את זה, לא רצינו לנצל מצוקה. אבל מי כן מנצל? האחים שלכם. ותקשיבו את הסיפור. באלול שנת תש"ב הוקם מחנה בפרס. מי הקים את זה? הממשלה הפולנית הגולה על חשבונה. הם לא ידעו מה לעשות עם הילדים, קראו למישהו מהסוכנות. נתנו את הנהלת המחנה לעורר דין רודניצקי, פליט מווילנה מתבולל לחצאין, עלה העביר את הפיקוח החינוכי לידי חבר השומר הצעיר, חבר שלו בשם דוד לוינברג. לוינברג בחר חברים שלו. מה עשו? ילדים יתומים בגיל 7-8, אחים מבוגר בן 14. תבינו איפה הדמוקרטיה ואיפה הפתיחות. יום הכיפורים אחרי תפילת כל נדרה הכריז דוד לוינברג בקול רם: ילדים לאכול. כל המדריכים ישבו במשרד, פתחו את החלונות לרווחה, ערכו סעודה לעיני הילדים. המעיד נחמן אלבון, יש לו כאן בנים בירושלים שיש להם סוכנות נסיעות. הוא נשאר להגיד תהילים, הוא לא הלך, קיבלו לו את האור. למחרת ביום הכיפורים הובילו את הילדים העירה באוטובוסים, אם כי המחנה נמצא במרחק לא יותר מ-20 רגל הליכה מבית הכנסת. בבית הכנסת היו שעה קלה, המטרה הייתה לעורר רחמי עשירי טהרן על הילדים שיתנו כסף. אמנם נתנו הרבה כסף. ילד אחד ביקש להישאר לתפילת תזכור כדי להזכיר את נשמת הוריו. המדריך גלייך הריקה אותו, הוציאו מבית הכנסת. בסוכות לא הרשו לילדים ללכת בכלל לתפילה. ילדים ביקשו אתרוג, לא נתנו להם. 3 שנים יכלתם לוותר על אתרוג, תוותרו עליו גם השנה. בשמחת תורה סידרו נשף שנתנו חמאה ובשר חזיר לכבוד החג. עניין הכשרות, המטבח היה טרף. ילדים רבים נמנעו מלאכול טרפה, ביקשו קצת יותר לחם, לא נתנו להם.
הגיע רופא כי התעלפו כמה ילדים מחוסר אוכל. דוד לוימר גמר לרופא, אין דבר, ימות אחד או שניים ברעב אז יוותרו על הכשרות. מי שרצה להביא להם אוכל כשר, הענישו אותו. גם כשנסעו אחר כך באונייה לארץ, לקחו לכולם את הכובעים, לקחו להם את הכיפות, זרקו את זה לים. הגוי, רב החובל, הוריד מלאך אחד למטה לאסוף את הכובעים. נחזיר להם. ילד אחד ספג מכות בידיו של רודניצקי באבון סירובו לגלות את רוסו. אנחנו חושבים שזה התחיל במחנות של ילדי מרוקו ותימן, זה התחיל בילדי פולין 10 שנים לפני זה. מה הפירוש? מה המשמעות? זה נגד הקדוש ברוך הוא. מעשינו שהם כמעשי אבותינו. מעשינו שהם כמעשי אבותינו. כל המציאות של עם ישראל, כל המציאות של עם ישראל, רבותיי, זה להיות עם השם. בשביל זה הביא אותנו לארץ זבת חלב ודבש. בשביל זה ורק בשביל זה. אנחנו קוראים, בקינות קראנו. ראה השם והבית למי עוללת קור, אם תאכלנה אנשים פריים או ללי טיפוחים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אם יירק במקדש השם כהן ונביא. אתם שואלים למה? למה כאלה ייסורים? למה כאלה אנשים? למה כאלה דברים איומים? גם לי יש מה לשאול אתכם. גם לי יש מה לשאול אתכם. אותו כומר ואחר כך בא משלחת שלמה של כמרים. הגיעו מזועזעים. ילד רוצה להגיש קדיש על אבא שלו, לא נותנים לו. ילד רוצה לבוש כיפה, מרבצים לו. והאנשים האלה לא נתנו את הדין מעולם. מעולם. ואני לא רוצה לדבר על דברים יותר גרועים שהיה. הכל כאן במכתבים, בפרוטוקולים של ועדת חקירה שקמה אז. הכל לעורר אותנו, הכל לראות שזה בכלל בכלל לא דרכו של עולם. רבותיי, דיברתי עם הרבה אנשים חכמים, מומחים, פרופסורים, אמרתי, תסבירו לי למה הערבים נלחמו בנו. איקל מפרח, הנה זה איקל מפרח, כל הדבר מופרח, מופרח מראש. זה מה שלפני 70 שנה מרטל זה רוסיבי. הלו אינטרס שלהם בשלום גדול משלנו. זה לא נכון שהם רוצים את השטח הזה, לא חסר להם שטחים, היא רק 80% ריקה. מצרים אותו דבר, כל ארץ. הכל הוא חסר היגיון, ויש היגיון אחד בורא עולם. זה חורבן אחר חורבן, חורבן הדעת, רבותיי. אבל, אומר רב אלכון וסרמן, משעה שעם ישראל בנה לעצמו אלילים אחרים, בנה לעצמו אלוהים אחרים, הם קינאו לי בלא אל, ואני אקנאם בלא עם. לכן, בבינו שנות דור ודור נבין את סיבת החורבן. רבינו אחידה כותב, שלמה בספר שופטים כל הזמן היהודים מקבלים את עיקר המכות מפלישתים? כי אלוקים זה מידת הדין, 86. 10 פעם 86 זה הדין בסיוע בכל הספירות. פלישתים, אומר רבינו אחידה, בגימטריה 860, מידת הדין בתוקפה. לכן פלישתים הוא היה זה שהכה את ישראל ברוב הפעמים בספר שופטים. עבדו אלילים, עבדו עבוד הזרה, פלישתים נכנס בהם. כשראיתי את זה, נדמתי. כאילו זה גם מן הדברים שאין להם מובן. למה הערבים קוראים לעצמם פלסטינים? פלסטין זה שם של ארץ ישראל ברומאית.
זה בכלל לא מילה ערבית, לא ישראלית ולא ערבית, זאת מילה רומאית. בית הם בכלל לא היו עם אף פעם. התשובה היא, זה אותה גימטריה, פלסטין זה 860 למידת הדין. אלו הצעת השם היא תקום, הצעת השם היא תקום. מי זה ציווה? שם לא אמר? אלו רואים את הדברים בחוש, בחוש ממש, אין שום הסבר הגיוני אלא להבין את החסד שמסתתר בדין. זה הולך ונהיה גלוי יותר, שקוף יותר, ברור יותר, חד יותר, כדי שאנחנו נראה. רבותיי, היה דבר כזה? קבוצה קטנה, כמה הם? 500, 600, כמה הם החזבאללה? 700, כמה הם? מדינה שלמה עם צבא שלם שהוא לא צבא חלש, במזרח התיכון ודאי הצבא הכי חזק, עשו כבר הפצצות כמו מלחמת העולם השנייה וטילים עפים. נו תגידו, זה הסבר? הקדוש ברוך הוא מראה לנו בעליל, רבותיי, שלא נבשע לעולם, לא על ידי ימין ולא על ידי שמאל, לא על ידי שלום ולא על ידי חומה. ואמרנו, בנו חומה, שלום עליי נפשי, הגיעו לקונצנזות לבדות חומה מסביב, בנו את הגטו הגדול בתולדות העם היהודי. זה הכל, אנחנו בגטו גדול. תמיד שאתם נוסעים על ידי חומה, תדעו, אנחנו בגטו היהודי. כל מה שרצו לברוח מאירופה, אז יש דברים שיפים מעל החומה גם. הכל להראות לנו, להראות לנו, יש רק דרך אחת, תשובו אליי. כל המציאות של החורבן, כל המציאות של האבל, רבותיי, זה להבין את הסיבה. אם תלכו בקרי ותסתכלו רק על המקל ולא תראו מי זורק אותו, לא יצא כלום מזה. כל המציאות של האדם זה חיזוק האמונה, אבל אמונה שהיא באה מתוך תבונה והתבוננות של חדירה בפנימיות. ומאידך גיסא צריך לראות גם את האור, צריך לראות גם את הישועה, צריך לראות גם את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ברוך שומר הבטחתו לישראל. כתוב בזוהר הקדוש שבשנת תפרש יפתחו שערי גאולה. הגר"א אמר שכל מהלך ההיסטוריה באלף השישית מרומז בספר דברים, ובהתאם לכך צריכה ההתיישבות בארץ ישראל להתחיל בשנת תפרש, שזה כנגד פרשת כי תבואו לארץ. תפרש הווה אומר 1840, והנה בדיוק בשנת 1840 בקיץ קם גוי אחד, גוי באנגליה, לורד צ'פטסברי, ומקים עמותה בדיוק באותה שנה, אתם שומעים? להביא יהודים לארץ ישראל. הוא אוסף כסף, הוא הדמות הכי מוכרת במשפחת המלוכה, ופונה לטורקים לכל הגורמים, וקונה אדמה בלטקיה, ומביא אנשים עם אונייה, יהודים ליישב אותם. וכל זאת למה? הוא כותב ביומן שלו, הנה ארץ בלי אומה אתה מכוון אותנו אלוקים בחוכמתו ורחמיו אל האומה בלי ארץ, אהובב מאז, אהובב גם אתה בני אברהם יצחק ויעקב. וב-1840 כותב העיתון הכי חשוב בעולם, הטיימס של לונדון, תוכנית של תבונה מדינית זה להחזיר את היהודים לארץ ישראל.
מאז התחיל הדבר. ואילו זכינו רבותיי, אילו רצינו להמשיך את הכל באור האלוקים, אתם רואים גם הגויים עוזרים לנו. זה היה ב-1800 לורד צ'לטסברי, זה היה יותר מאוחר לורד בלפור. לורד בלפור נתן את ההצהרה שלו, שוב לא מה שלמדו בבתי ספר, הכל לא נכון. הוא כותב ביומן מסיבות דתיות. הוא היה דם מאוד דתי וצריך לעשות מה שכתוב בנביאים. ומי שיתבונן יראה את חסדי השם בכל צעד ושעל, כי גבר עלינו חסדו. ואילו זכינו מזמן היה בית המקדש על תילו. מזמן. היום הם בקולו תשמעו. היום. לא מחר. זה א' בית של האמונה בכל יום אחר כלו שיבואו. ומי שיתבונן יראה את זה בחוש. בחוש. אלא הכל זה מעשה שטן. שמפריע את הלך המחשבה של האמונה, בראש ובראשונה אצלנו, לא אצל מישהו אחר. נחשב שהוא והם וככה וככה וככה, כלום, הבל הבלים. זה מה שהתחלנו דברי המדרש. שכל היסוד של האמונה, רבותיי, לדעת שיש מהלך של הקדוש ברוך הוא. כל התורה היא בניית מהלך, היא היגיון. היגיון של חוקיות, היגיון של מידה כנגד מידה. באותה דרישה שלו, של בינו שלו דור ודור, לרדת ולהתבונן, לרדת ולשמוע. ואם אנחנו נפקח ככה את העיניים עכשיו רבותיי, ביום יום אתם תראו את הדברים בעליל. בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לכל סוגי האידיאולוגיות לעבור אותם, את הממשלה. שמאל וימין ומרכז ולמטה ושלרות, כולו היה, אם הוא היה, נו נו, עם האידיאולוגיה הזאת, או. בואו, כולכם הייתם. כולכם, מה עשיתם? אין אף אחד שיכול להגיד, עד שעלה בגין, הוא אוח. זה הכל בגלל שהשמאל מעניק 80 שנה. טוב, כך. השני, כך. מה אתה רוצה? נו, בואו נראה אותך. כך תעשה מה אתה רוצה. כי לא הלכנו בשכל. יש פתגם שאומר שאין חכם כבעל ניסיון, רק החכם לומד מניסיון של אחרים והטיפש מניסיון שלו. אנחנו שם חכם סכום מניסיון של אחרים. מי הם? אבותינו ואבות אבותינו. אבותינו חטאו ואינם, נלמד מהניסיון שלהם, לא לחזור על הטעויות שלהם. לא למדנו. אז הקדוש ברוך הוא העביר אותנו את הקורס, ולצערנו המדינה הזאת כבר שופכת את הדם שלה 102 שנה, מ-1904, בזמן שהגיעו פעם ראשונה לכאן אנשים בעלי אידיאולוגיה חילונית שמאלנית. בני זה לא היו כאלה בכלל. לא היו. 1904 ברמה ההיסטורית נקרא עלייה השנייה. פעם ראשונה הגיעה עלייה שתכליתה לשנות את העם. אידיאולוגיה מוצהרת שלצערי הרב הצליחו בה. הצליחו בה. הפחיים מבריסק אמר, מעולם עוד לא הצליח אף אחד לפגוע בנקודה הפנימית בנפש של עם ישראל כמו הם. למה? הם אמרו, עם ישראל זה לאום. מה זה לאום? גרמניה, צרפת, אלבניה, כמו כולם, ככל הגויים ואת ישראל. ואז נוצרה אידיאולוגיה חדשה שבשבילה כדאי למות, בשבילה כדאי להרג. מה? העיקר שהדגל שלנו יהיה באום. לא, אנחנו עם השם. אנחנו לא עם חופשי בארצנו, ואנחנו לא עם חופשי באף מקום בעולם. אנחנו עבדים, עבדי עבדים. עבדי השם. כי לבני ישראל עבדים ביום הוציא אותם מארץ מצרים. והנביא חוזר ואומר, אם תרצו לברוח מעבדות, שום דבר לא יעזור לכם. כי בחמה שפוכה אני לא יכול לכם. והארץ הזאת מלקקת את החמה השפוכה כבר 100 שנה. של דם ומוגלה. של דם ודמעות.
והאמת כל כך ברורה, כתובה על הקיר, כתובה על הקיר. כמה זה כואב, כמה זה כואב לראות עם חכם שמתנהג בצורה כל כך טיפשית, כשכל הגויים יודעים את זה. כאן רק מעלימים את האמת, תדעו לכם, פגשתי הרבה גויים, זה מופיע, הם יודעים, הגויים, גם הנוצרים וגם מוסלמים, שהמכות שיהודים סובלים כי הם לא שומרים את התורה. כאן הצנזורה מעלימה את זה. צנזורה, לא צריך צנזורה חוקית, הם כולם בעלי עניין ולכתוב את הסיבה האמיתית. אין ישראל נגלים אליו בתשובה, אומר הרמב״ם, שום דבר לא יעזור, לא עבודה עברית ולא צבא עברי ולא נאום ולא שמום, שום דבר. אין ישראל נגלים אליו בתשובה, זו הלכה. ושיתהפך כל העולם, אמר הקדוש ברוך הוא, אלף שלמה יעברו מן העולם ועוד אחת לא תזוז. אלף שלמה לא יעזור כלום. ואילו השכלנו, למדנו את זה מניסיונם של אחרים, של הבית הראשון, של הבית השני, של ביתר, של גלות ספרד, כמו שכותב החסיד יעבד, סיבה לגלות ספרד הייתה התחתנות עם גויות, אך כותב חסיד יעבד שחי באותה תקופה. היינו לומדים מהניסיון שלהם, אבל לצערנו עדיין האמת נעלמת. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יראה עלינו רוח של קדושה, רוח של דעת ותבונה, וסוף סוף נבין שאין לנו על מי לשען אלא על אבינו שבשמיים.